רוצים להקשיב למוזיקה שלכם באופן מיידי? לפני זה, תקשיבו לעוד משהו מיידי. דיסקונט מסדר ללקוחות המנויים על שירותי האינטרנט הלוואה מיידית לכל מטרה. מעניין אתכם? היכנסו לאתר או לאפליקציה. יאללה, מוזיקה במיידי. וואו! כן, כן. יו, איך אני אוהב את השיר הזה? ריגשת? State of things to come. יו, איזה שיר. איזה שיר.